חמש חברותות באולפן, מאות מתחרים מהבית. מי יזכה בפרס הגדול בשווי 4,000 שקלים? ביד הלשון בחברותה, שעשורון שמירת הלשון של בזק וכל חי מתחיל עכשיו. מגיש מנחם טוקר. לילה טוב לכם מאזינים יקרים וברוכים הבאים לביד הלשון בחברותה, שעשורון שמירת הלשון של בזק, התוכנית הרביעית שלנו בסדרת המתח, הסדרה הגדולה מכולן, הסדרה שכולם מדברים עליה, אודותיה, נשמרים כל השבוע, משננים כל השבוע את ההלכות, ומגיעים כאן לאולפן. גם הלילה, כמדי שבוע, בריאליטי הגדול הזה, שידור רדיו ויזואלי, אנחנו קוראים לזה, אם אתם עדיין לא ראיתם את מה שקורה כאן, כנסו לאתר של רדיו כל חי, או לאתר שבחדרי חרדים, ואתם תהנו מהפלא המדהים שיש כאן. יש כאן פשוט אולפן יוצא מהכלל, עם צוות מורחב של למעלה מ-20 אנשי צוות שעובדים על ההפקה הזאת כאן, כדי שאתם גם תקבלו את זה בסאונד סטריאופוני ובאיכות HD מדהים. כשאני רואה כאן מסביבי את פנסי הלד, את הרמקולים, את המוניטורים, את צוות ההפקה בראשות הבימה יהודה גרובייס, ואת כל החברים שיושבים, נתנו לי במצלמה פה את גרובייס, הנה יהודה לה, הנה יהודה, רואים את רוי קנטן, רוי תעשה שלום למצלמה, רוי? יפה מאוד, קליגר, אל תצעק, תעשה שלום למצלמה, או איזה יופי, מנדי אור גם הוא, הנה כולם שם מאחורי הקלעים, זה רק האולפן הראשון. ביד הלשון בחברותא רבותיי, בשידור חי, ברדיו כל חי, מיד בעוד כ-49 דקות, צמד כאן באולפן, או אולי מאזין בבית, יקבל פרס בשווי 4,000 שקלים, כשאת כל המשחק ואת כל הפרסים, כולל התיבות שיביאו לפרס הגדול הזה, הכל מתנת. הפרסים מתנת בזק, הפועלת קרוב לעשור לקידום וחיזוק שמירת הלשון. מהבית מדברים נקי מבזק. רגעים מותחים היו לנו בפרקים הראשונים של העונה, אבל עוד נכונו לנו רגעים דרמטיים במיוחד. אתם בשידור חי, בכל חי, מיד אנשי הצוות, וגם נכיר את הצמדים שמתעמתים כאן הערב, אבל לפני הכל, חשוב לי מאוד לומר לכם שיש מצב ענק שאחד מכם בבית יישב לו מול המחשב, או אני לא יודע, אולי מול הספר, או מול המרק אוף של ליל שבת, והוא יהיה זה שיזכה בכל הקופה. כי בסוף, הצמד האחרון ששורד איתי כאן מתמודד מול מאזין בבית. ותקשיבו לי, מאזינים צדיקים ואהובים, בזק עושה פה מהפך אדיר, ולראשונה בתולדות שידורי הרדיו, נותנת קו חינם, כדי שכל אחד יוכל להצטרף. זאת אומרת, לא עולה לכם ולא אפילו לא חצי ש... אגורה לא. כל אחד יכול... וכדאי להצטרף, מוגבל ל-5,000 מאזינים ראשונים, ולכן, כדי להצטרף ואולי לזכות בכסף הגדול, מבלי לשקל, הם פה, החבר'ה מגיעו פה לאולפן ובאוטובוסים, אתם בבית יושבים, מחייגים, ואולי תזכו. להשתתפות בשעשועון ביד הלשון בחברותה מבלי לצאת מהבית, חייגו עכשיו ל-1-800-800-293. שוב, 1-800-800-293, 1-800-800-293. זה מאוד חשוב, כי אני אומר לך, אני מכיר אנשים שנוסעים בירושלים תל אביב ומתקשרים, אני מכיר אנשים בבית ומתקשרים ואומרים לי אחר כך, ידעתי, ולא יד... ידעת? זה פשוט מאוד, זה לך המשחק הזה. צופים יקרים, מאזינים גדולים, אנחנו מתחילים את פרק מספר 4 של ביד הלשון בחברותא, שעשועון שמירת הלשון של בזק, החברים פה באולפן בהפקה, בעבודה מדהימה. ופה הצמד דינון וישראל, לילה טוב לכם. לילה טוב. מה שלומכם? ברוך השם. אתם הצמד הבוגר, ככה אומרים לנו. ואנחנו מצד שמאל, יושב כאן דוד, שאני חייב לומר לכם שאני לא זוכר באולפן רדיו בחור שישב ולמד עם הספר. למה? כי כולנו לומדים לפני, אבל ברדיו מתחברים ומתכוננים. בזמן החדשות של שרפר, שהיו ארוכות מהרגיל היום, ישבת ולמדת פה הלכות חפה. מה זה היה מה שלמדת פה? חפץ חיים, שמע את הראשון. זה צדיק, זה לא בגלל שאתה מגיע לפה, זה רגיל, אה? ולצדך חברותא שלך, יוסי, חברותא א' וחברותא ב', צוות העונה הגדולה של ביד הלשון בחברותא. הרב צבי ירום, יושב ראש מכון משנת החפץ חיים, מחבר את השאלות. העורכת היא אייל איבר, ותודה רבה לה על כל העבודה המדהימה. דוד קליגר מפיק את התוכנית שלנו, והטכנאים הם רועי קנטן, סגי פרל מוטר ומנדי אור. אסף קיין מנהל את הטכני, וליאור מזרחי אחראי מערכת IVR, אריזה גרפית ואנימציה, שורטקאט מדיה, יעקב והני הרשלר, והבמאי והמפיק את השידור החי בווידאו, יהודה גרובייס, כשהצלמים שמצטרפים אליי כאן באולפן שלי הם זאב סגל ואורי צ'ייט. כאמור, כל הצוות הנעל יחד עם הפיקוח מצד השיווק, עופר גדנקה, ניר אביב והחברים,
כולם מוכנים וערוכים לפתיחת התוכנית היום, כשאני מדגיש, תוכנית מספר 3, כשבשבוע הבא חנוכה, פרק VIP ארוך ומשוכלל, שזה יהיה הפרק הרביעי. אני רוצה לאחל לכולם הצלחה, בשם השם נשדר ונצליח, אבל אין מה לעשות, כל אחד יהיה לו פה אינטרס ברור להעיף את השני מהאולפן כמה שיותר מהר, כי כולם רוצים להגיע בסוף לפרס, אז רק נצרף את המאזינים שוב ב-1-800-800-293. במהלך התוכנית שלנו, אתם יכולים לצפות באתר שלנו כאמור, ושם גם לגלות רמזים למשחק או לחידה מסוימת, שגם שם יש פרסים, אנחנו נראה לכם בכל כמה דקות קטע אחד מתוך חידה, שתוכלו לחבר, לצרף, ובסוף גם לקבל את הפרס הגדול. כאמור, מי יזכה הערב ב-4,000 שקלים מתנת בזק? מי ייקח את הקופסה? האם זה יעצמת כאן באולפן? אולי מאזין בבית? ביד הלשון בחברותה. הלוואי שיהיה לנו מותח הלילה. חורף קר ובריא לכולם. אנחנו מתחילים. ישראל, מאיפה אתה? בני ברק. ינון? בני ברק. חברים הרבה זמן? אחים. אחים? וואלה. מי יותר גדול? אני לא יכול לנחש. ינון. ישראל? תגיד כן, לא שומעים. זה רדיו. כן. בן כמה אתה? 27. ואתה ישראל, ינון? 20. זה פעם ראשונה שיש כאן שני אחים. מצד אחד זה מדהים, כי אתם כנראה יודעים ושולטים, וכל אחד יודע איפה השני מפספס, ואתם בסדר. מצד שני, מישהו פה יפשל מכם, זה קרב בין אחים. פרשיות השבוע, אתה יודע, לא בדיוק עוזרות לנו עם הנושא הזה של אחים רבים. הכל בסדר? ברוך השם. גם אם אתם בסוף תצאו בלי הכסף, בשבת אוכלו ביחד. כן. אוקיי. על איזה תיבה אנחנו הולכים? כי בדרך לתיבה הגדולה אתם בוחרים כאן תיבות קטנות. מה? הנה, כבר יש כיבוד אחים. איך? תבחר, יאללה. תיבה 2. תיבה 2. תן לו לחיצת יד לפני הפתיחה, תן לו, זה אחיך. תן לו חיבוק. תן לו חיבוק! מה אתה מתבחר? תן, יפה, כך צריך. כך, זה אחים, חבר'ה. פה יוסי ודוד, אתם לא אחים. איך? תחשב שאנחנו אחים. אז תן חיבוק. איזה יופי, איזה, הם מכירו במעלית פה. חברים, שיהיה לנו בהצלחה. הראשונים כאן, ינון וישראל, נשאלים את השאלה הראשונה, ושיהיה לנו כולם בהצלחה. שאלה מספר אחת, על כל השאלות שלנו אני אסביר, כל אחד מקבל שאלה אחת, פינג פונג עד 3 שאלות, והיה ויש כאן שוויון, ואף אחד לא נפל בדרך, אז אנחנו עם שאלה פתוחה, ואז שאלת מהירות, ובבית, כשאני שואל שאלה, גם אתם אלפי המאזינים על הקו עונים, נכון, מקישים אחת, לא נכון, מקישים שתיים, ויאללה, שיהיה לנו בהצלחה. תן קצת מוזיקה, תן. בואו נצא לדרך, ואנחנו עם ישראל וינון של המספר אחת. המספר לשון הרע ראוי להשליחו לכלבים, שנאמר לא תלך רכיל בעמך. ונשמח לזה הפסוק, לכלב תשליחון אותו. לא תלך רכיל בעמך, ואז כתוב לכלב תשליחון אותו. אז האם החיבור הזה מראה לנו שראוי להשליח אותו לכלבים? נכון או לא? נכון. האח הצעיר קפץ ואמר נכון. אתה הולך עם הצעיר היום, אה? אוקיי. אם אתה אומר נכון, בטוח? יש שגלגלי הצלה גם. ששני הגלגלי הצלה, כל אחד מכם יכול לקבל שני הגלגלי הצלה. גלגל אחד זה להחליף שאלה. גלגל שני זה לשאול את הרוב בבית. כשנובר באלפים בדרך כלל אין טעות, אבל עדיין זה יכול להיות. אתם רוצים גלגל הצלה בפתיחה שלנו? אפשר לחזור על השאלה? בטח שאפשר לחזור על השאלה. מספר לשון הרע. ראוי להשליחו לכלבים. שנאמר, לא תלך רכיל בעמך, ונשמח לזה הפסוק, לכלב תשליחון אותו. נכון או לא? גלגל הצלה. גלגל הצלה, אוקיי. אוקיי, על איזה גלגל? להחליף שאלה או לשאול את הרוב? איך? את הרוב. כדאי לך את הרוב, כי יש עכשיו הרבה מאזינים. למרות שלא תמיד הרוב צודק. יש פה התלבטות בין האחים, חבר'ה. אני חייב לומר לך שמזל שהלכת גלגל הצלה, כי היית טועה והיית אף הביתה. הנה, הם מתלבטים כאן באולפן, כן? מה אתם אומרים? אני רק אומר למאזינים מה אתם עושים, מאזינים לא שומעים. מה היה? להחליף שאלה. להחליף שאלה? כן, להחליף שאלה. שואל את הרוב. תחליטו. חבר'ה, האחים פה מתחילים ברגל שמאל ביניהם, תחליטו. איך? נלך על פי הרוב. על פי הרוב. ביד הלשון בחברותה, גלגל הצלה. הרוב קובע. אוקיי, 68% אומרים. מה רציתם לומר? נכון. 68% אומרים לא נכון. אתם הולכים איתם או שאתם חולקים עליהם? מצד שני זה 68, מצד שני 32% זה לא קצת.
זאת אומרת שהלכנו פה על שאלה קשה, אבל אתם צריכים לומר כי יש לנו עוד 7-6 שניות לתשובה שלכם. נכון או לא נכון? הרוב אומר לא נכון? הרוב אומר לא נכון, מה אתם אומרים? כמו הרוב. כמו הרוב. סופית? כן. 1-0! 1-0 לאחים. לא הייתי אומר לאחים, הייתי אומר למאזינים. טוב, חברים פה, חברותא 2, דוד ויוסי, שיהיה לנו בהצלחה עם השאלה שלכם. הדן לקו זכות, שכרו שהקרן והפירות קיימים לו לעולם הבא. נכון או לא? בבית אחת או שתיים, אם זה נכון כן, או שתיים לא, אם אתם ככה רוצים לזרום איתנו. הנה רואים על המסך את השניים מתלבטים. שמה? בוא, תעצור את המוזיקה, רואי. מה השאלה? הדן לקו זכות, שכרו שהקרן והפירות קיימים לו לעולם הבא. מתווכח? אני אומר רגע, תגיד לו. אני חושב שה-27 שניות שהיו פה, הם היו המיקרו של כל התוכנית, של כל העונה הזאת. זה פשוט שניים שיושבים ומתלבטים ביניהם ורבים ביניהם. לא נכון, תקשיב לי, וזה יפה, זה החברותא. זו העונה של בזק, שתי דעות. הנה ממשיכים להתווכח. אני אומר לך, תווכח. תנטרל אותו וזהו. טוב, נו, תקבלו החלטה. בסדר, נו, תעשה גלגל הצלה. גלגל הצלה. הוא רוצה להסתכל על הרוב. מה אתה אומר? אני אומר לא נכון. ואתה אומר? נכון. נכון. אז בטוח שצריכים להחליט או גלגל הצלה. מה אתם הולכים? נו, תעשה גלגל הצלה. איזה? הוא רוצה את הרוב. אתה, ואתה? אתה כנראה תרצה את השני. בסדר, לא. אה, אוקיי. אוקיי, גלגל הצלה הרוב, בבקשה. ביד הלשון בחברותא, גלגל הצלה. הרוב קובע. מה, בתחילת התוכנית עדיין יש אלפי מאזינים על הקו, ולכן בדרך כלל הרוב הזה צודק. מי אמר לא נכון? אני. מי זה אני? הרוב איתך. אתה לא אומר שזה הם צודקים? לא נכון. איך? לא נכון. לא נכון. בסדר? לא נכון. אחת אחת רבותיי. הרוב שוב עושה את זה, אבל הם בזבזו גלגל הצלה כל אחד, ויש כאן מתח גדול, פתיחה של שתי שאלות לא קלות בכלל. החברותא האחים עוברים אל השאלה השנייה. אמר הקדוש ברוך הוא, מהכל אני יכול להצילכם חוץ מדברי ריבות בשעריכם. נכון או לא? אמר הקדוש ברוך הוא, מהכל אני יכול להצילכם חוץ מדברי ריבות בשעריכם. נכון או לא? האם זה פסוק שקיים? האם זה נכון? שזה מה שהקדוש ברוך הוא אמר? נכון. נכון. שלום ותודה רבה לכם, ושבת שלום, לא נכון. תודה רבה, תנו להם מחיאות כפיים. אנחנו נפרדים מהאחים. חבל, היה יכול להיות יפה שהאחים זוכים. אין ברירה, זה המשחק. לא לחץ איתם לכיוון גלגל הצלה, כי גם כך כבר לא נותר להם יותר מדי. אבל הם נפרדים איתנו. ואנחנו בשלב הזה רצים אל החידה כאן באתר. אם אתם רואים פה את החידה מולכם, וזה רק רמז ראשון, בסוף עוד כמה רמזים. עד שתגיעו אל הפרס הגדול. ביד הלשון בחברותא, שעשועון שמירת הלשון של בזק, מי יזכה ב-4,000 שקלים בסוף התוכנית, פרק מספר 3, בריאליטי האדיר הזה כאן בקול חי, פרי פיתוח יוצא דופן של צוות בזק עם אגף השיווק של רדיו קול חי, מקבץ פרסמות ומיד חוזרים. ונחזור מהפרסמות ונאמר לכם שוב, לילה טוב, כשאתם בעיצומה של דרמה, כשהחברותא הראשונה, זוג אחים, ברחו, הפסידו את התוכנית שלנו היום, והשאירו את הבמה לחברותא משמאל, דוד ויוסי, בשידור חי, ביד הלשון בחברותא, שעשועון שמירת הלשון של בזק, ברדיו קול חי, וגם סימולטנית באתר קול חי, כנסו לאתר, תצפו בנו, לא שאנחנו יותר מדי כמדים, כן, אבל האולפן מדהים, ויש כאן אווירת מתח, ואנחנו משתדלים פה לתת אווירה של משחק, אבל גם משחק עם הרבה מאוד עניין של מתח ודרמה, ומצד ימין מצטפרים אליי כאן עכשיו, מול המאזינים אגב בבית, אתם המאזינים בבית יכולים עדיין לחייג קו חינם, ואולי אתם תזכו בסוף בפרס הגדול. 1-800-800-293 זה הטלפון. עכשיו החברותא משמאלי, מימיני יהודה, לילה טוב? לילה טוב. מה קורה? בסדר. אתה יכול להתקרב קצת למיקרופון? כן. ומנחם לידך, מנחם הכל טוב? ברוך השם. קודם כל השם הפרטי שלך כבר עושה לי מצב רוח טוב, איך קוראים לשם משפחה? טוקר. לא, נו, רציני. טוקר. אמיתי? כן. תראה לי תעודת זהות. קוראים לך מנחם טוקר? להתראות, תודה רבה. אני הייתי מנחם טוקר, סבא מנחם טוקר. יש פה את המישהו שמחליף אותי. זה אייטם גדול לתוכנית שלי. מה, אתה גנבת לי פה? זה אתה שחוגג לי על האשראי כל היום?
טוקר מנחם מנדל, חבר'ה, תראו למצלמה. תעשו, כן, גרובס אחרי זה יעשה מזה בלגן. לי לא קוראים מנחם מנדל, אבל אני יכול להוסיף מנדל? להוסיף או לא? מה זה? מה זה טוקר מנחם? מאיפה זה בא? מהמשפחה. אתה קשור אליי? קרוב שלי לא. איך? חוק. איך? שנים, סבא שלך, בן דוד של סבא שלי. סבא שלי הוא בן דוד של סבא שלך? כן. אני לא יכול לשאול אותו כי הוא לא איתנו, אבל אני מאמין לך, תשמע. תשמע, זה מדהים, בן כמה אתה? 17. 17. אתה אוהב רדיו? אני שנה שעברה שמעתי אותך הרבה. למה לא שנה? גם השנה כשיוצא. תשמע, יש לי מאזין בשם מנחם טוקר, זה לא נעים לי, אבל זה כבוד גדול, כי אין הרבה אנשים שקוראים להם טוקר בארץ, ודאי לא מנחם. אתה היחיד, לא יש איזה רב אחד, מגיד שיר וצדיק, שכל פעם, זה לא נעים לי, הוא איזה ראש שיבה, ראש שיבה רציני ביותר בבני ברק, ותמיד אני מקבל טלפונים מהמשפחה שלי, תשמע, זה לא נעים, אצלנו בבית אנחנו מקבלים את כתבי יד שלו, והוא מקבל דיסקים בתעודות תיבת דואר. זה מה שנהיה, פשוט אז יש לנו קצת איזה לחץ שם בנושא. אתה איפה גר, באיזה אזור? בירושלים. איפה בו? אתה גר אצלי בבית? חבר'ה, זה לא פורים היום, אני מבקש, בואו, זה אווירה רצינית, זה ביד הלשון בחברותה, יש פה את מנחם טוקר. רבותיי, יש לנו זוכה הלילה, שבת שלום, הוא זכה בעבדת המשקלי, שבזה להתראות לכם. אין טעם להתחרות בכלל, אני ארמוז לו, ואני אתה, ואני איש, מה אני אעשה? זה אדם שקוראים לו כמוני, מה אתם רוצים? מה, אני לא בן אדם? אם יורקים עליי, זה הגשם? טוב, וופ! לא יומן. טוב, אני גילוי נאות, קליגר, תבוא תחליף אותי. סגל, בואו שמישהו יחליף אותי פה בשאלה. יש פה בחור בשם מנחם טוקר. טוב, די, אין מה לעשות, זה אמיתי לגמרי. ואנחנו מתחילים. תעשה כבוד למשפחה ותנצח, כי אם לא, אתה חייב שאני לא את השם שלך למשהו אחר. השאלה הראשונה עוברת פה לחברים משמאל, יוסי ודוד, שיהיו פה בהתלבטות, בזבזו גלגל הצלה, והם כאן איתי. הנה השאלה הראשונה שלכם. עונשה של מרים שדיברה לשון הרע על משה, שניתה משותקת. נכון או לא? לא. כנסו לאתר עכשיו ותצפו פה במנחם טוקר הזה, חבר'ה, מול העיניים. יש לי פה, יש לי יורש, חבר'ה. נכון או לא? לא נכון. לא רוצים לבזבז כדור, לא רוצים לבזבז גלגל, שום דבר, הכל בסדר. אוקיי, יפה מאוד. יש לכם את הראשון, כל הכבוד. יפה מאוד. הנה, אתה יודע שהתיבה הקודמת הייתה תיבה 3, ואף אחד אפילו לא פתח אותה, אז זו התיבה שלכם. לא, 2, זה היה 2. 2, אז אוקיי. הנה התיבה, בבקשה. אלה הפרסים. בואו תראו למצלמה, ככה מלחץ הפרסומות והמנחם טוקר, ברח לנו הסיפור שכל אחד מכם זוכה ב-400 שקל, כי לקחתם את הסיבוב הקודם. בואו תראו למצלמה, הפרסים מתנת מי. הפרסים מתנת בזק, הפועלת קרוב לעשור לקידום וחיזוק שמירת הלשון. מהבית מדברים נקי מבזק. זה על הסיבוב הראשון, ועדיין אתם כבר ב-1-0 בסיבוב השני. על איזה תיבה אנחנו משחקים עכשיו? 2, נכון? מה אתם רוצים לבחור? בואו, אל תתלבטו, גגל הצלה גם. 3. 3, לא, זה 3. 4. 4. וואי, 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 החבר'ה פה, כל דבר פה מתלבטים. זה בסדר, זה בסדר. מנחם טוקר ויהודה. הנה השאלה הראשונה שלכם. החפץ חיים נקבר בעיירה לידה הסמוכה לרדין. או לידה הסמוכה לרדין, נכון או לא? הוא מסתכל ישר על טוקר כי הוא כאילו יודע. כי אין לו מושג וגם לי אין מושג, באמת שלא. סוסו קלוז הפלטו, אתה מנדל, אתה חסיד חב"ד? לא. גלגל הצלה. מאזינים בבית, גלגל הצלה, זה מה שהם רוצים? בוא נשמע את האות. ביד הלשון בחברותה, גלגל הצלה. הרוב קובע. 1-0 לחברותה משמאל, ועל השאלה הראשונה, החברים כאן בראשות מנחם טוקר, הולכים לכיוון גלגל הצלה. 70% אמרו לא נכון. לא נכון. אוקיי, אוקיי. ואתם צודקים, ברדין עצמו הוא נקבר, וזכיתי להיות שם אגב. התוצאה היא 1-1 רבותיי, ואנחנו רצים אל שאלה מספר 2, אל יוסי ודוד שממשיכים איתי מהסיבוב הקודם. העושה מריבה על רבו, דינו כקורח וכעדתו. נכון או לא? למה אתה פה בדרך? אתה חייב לדעת את התשובה הזאת. כן, נכון. לא נכון, וטוקר לוקח את הסיבוב הזה! טוקר לוקח את הסיבוב הזה כמו גדול! הוא לא עשה כלום, זה בסדר, לא נכון. כחולק על השינה, יצא לכם כבר 400 שקלים כל אחד. תודה רבה לכם ושבת שלום חברים. הנה התיבה מספר 2. 4, שתהיה לכם פה. מה יש בתיבה? אל תגיד לי שיש עוד איזה מנחם טוקר קטן בפנים פה.
אוי, הנה ארוחה זוגית. הנה ארוחה זוגית. אבל קודם כל למאזינים, לצופים בבית, יש חידה באתר, הנה החידה השנייה כבר. ואתם אמורים לצרף כבר את התמונות, הרמז השני כמובן מתוך אותה חידה, בדרך אל הרמז הבא. אם אתם יודעים, יש לכם את האפשרויות שם לשלוח. בואו נראה למצלמות, במה הם זכו חברים? רואי, במה הם זכו? הפרסים מתנת בזק, הפועלת קרוב לעשור לקידום וחיזוק שמירת הלשון. מהבית מדברים נקי מבזק. תגיד, אתה מוכן לפתוח איזה חשבון בנק משהו בשבילי ונעשה ביחד משהו? זה יומן, פשוט מדהים. יש לי כאן באולפן בחור, קוראים לו מנחם טוקר, לצידו יהודה, והם לקחו את הסיבוב הזה, וכבר הם מובילים 1-0 עם תיבה מספר 1. יהודה, קוראים לך שוקרון במקרה? לא. לא קשור, אוקיי, אוקיי, טוב. אנחנו פה איתכם, שלום לחברים יוסי ונתן. אחים? כן. נראים אחים, כן. אתה יותר גדול יוסי, נכון? בן כמה אתה? 20. 20 ו? מאיפה? מודיעין עילית. מודיעין עילית. שם משפחה, הוא רוצה להגיד או שלא? איך? לא חשוב. לא חשוב. לומדים הרבה ביחד? לומדים הרבה ביחד? לפעמים. לומדים באותה ישיבה או שלא? לא. אוקיי. למה החלטתם להגיע לתוכנית? למה לא? תשובה טובה? תשובה טובה? 26 דקות, רבותיי, לתום התוכנית. מי יזכה ב-4,000 שקלים היום? טוקר, על איזה טבע אתם הולכים? תיבה אחת, שיהיה בהצלחה. אותו סיפור, שלוש שאלות בסוף אם צריכים, עוד לא היינו היום בכלל עם הנושא הזה של שאלה פתוחה, שאלת מהירות. שני גלגלי הצלה לכל אחד בבית, כמובן השאלות גם לכם בקו חינם של בזק שמספרה, רואי? 1-800-800-293 להשתתפות בשעשועון ביד הלשון בחברותה מבלי לצאת מהבית, חייגו עכשיו ל-1-800-800-293. קו חינם ומדהים, וכי בסוף אולי אחד מכם זוכה בכסף, כאמור. 1-800-800-293, על תיבה מספר 1. שיהיה בהצלחה חברים, רבותיי, חברותה א' מול חברותה ב', אנחנו ממשיכים. טוקר ושוקרון, שכרו של אדן אחרים לכף זכות הוא שלא יספרו עליו לשון הרע. נכון או לא נכון? יש לו משקפיים ולי אין. יש לו שיער ולי אין. יש לו עיניים כחולות ולי אין. נכון. נכון? כן. סופית, טוקר? סופית. כמה זמן אתם מכירים אגב? כמה חודשים. איך, מאיפה? מהישיבה. מהישיבה. איפה לומדים, באיזה אזור? בני ברק. בני ברק. חבר'ה רוצים להיות חברותא שלך או להפוך, אומרים על הצ'ר ברדיו? טוקר, לך על גלגל הצלה או שאתה נשאר? מה אתם אומרים? נשארים עם התשובה. נשארים עם התשובה, אוקיי. טוקר, יש לי בשבילך טיפ ענק. בפעם הבאה תקשיב למנחם טוקר. לא נכון. טעיתם. ועם כל הצער שיש לי שאני צריך לזרוק בחור שקוראים לו מנחם טוקר מאולפן רדיו, אני מאחל לך הצלחה, תודה רבה לך. באמת, היה כיף גדול, תן את תגובה שלך, מה אתה אומר? מאוד נהנה מהתוכניות. תבוא לתעשה איתי בתוכניות, דואט, מנחם ומנחם טוק, יודע איזה רייטינג יהיה לנו. יהודה, תודה רבה גם לך. תודה רבה גם לך. קח את הכרטיס כמובן של הקופת חולים, תוציא לי בשבילי, אני צריך דחוף איזה מוקסיפן משהו. והתיבה שלכם, של שני האחים פה ממודיעין עילית, יוסי ונתן, שלפי דעתי פה עם הלוק של המשקפיים, החתוכות שלהם ככה ביחד, הם יגיעו רחוק. יש חידה עכשיו על המסך, הרמז השלישי כבר, כשאנחנו בדרך אל החברות האחרונה. ובואו תראו לנו מול המסך מה יש לנו ומה זכיתם. הפרסים מתנת כמובן? הפרסים מתנת בזק, הפועלת קרוב לעשור לקידום וחיזוק שמירת הלשון. מהבית מדברים נקי מבזק. תשמעו, אני חייב את הטוקר הזה פה מדי פעם בזמן אוויר, איפה הוא מעוז? אה? נכון או לא? עוד טיפה קול רדיופוני והוא יכול להחליף בכלל, אני יכול לברוח שבוע פה, שבועיים שם, אתה מבין? מי איתכם, מנחם? זה אמיתי, זה הוא. מה, מעניין אותי פעם ללכת איתו ברחוב אם צוחקים עליו, אם מפרגנים לו, לא יודע, למה לא? לא, זה הכל היה בהומור. רבותיי, ביד הלשון בחברותה, שעשורון שמירת הלשון של בזק, בלי ספק היה פה רגע מעניין ונחמד, יש לי פה שניים, אתם גם אחים אגב? כן. אה, באמת? תשמע, אתם ממש דומים אבל, באמת, חמודים כאלה, חייכנים.
שניכם ככה לוק מוטי לוי קצת עם הזקן והכיפה ככה מקדימה. מכירים מוטי? הוא עובר לכאן. עובר, כן, בטח, מה? הוא תמיד היה כאן. פשוט יצא קצת לגלות והוא חוזר, כן. מאיפה אתם בארץ? בועז ומיכאל. מאיפה? אני מאשדוד. והוא? בני ברק. אתם היום נשואים כמובן. אני נשוי בו. הלאה, אוקיי. וכמה אתה, בועז? 23. ואתה? 24. 24. חברים טובים גם? בטח. אתם נראים אנשים מצחיקים ושמחים כאלה וטובים, נכון? ברוך השם. זה כיף. רדבו למיקרופון שישמעו אתכם גם. כמה זמן אתם ככה ביחד בעניין של הלכות לשון הרע ושמירת הלשון? שלנו בישיבה. השתתפנו גם בעונה של יואב דיליון עם אריאל ברמן. אז אתם ותיקים בתחום. אתם ידעתם את השאלות שנשאלו פה עד עכשיו או שלא? תמיד ידענו שהרב ירום... לא, הרב ירום הוא איש מדהים, אבל עכשיו מעניין אותי לדעת מאחורי הקלעים יש כאן צמד שיושב ושומע את השאלות, ואתם האחרונים. זאת אומרת, זה פריבילגיה ענקית, אתה יודע, שאתם האחרונים, כי מצד אחד אתם יכולים באמת לעוף עוד רגע, ובאתם פה לשנייה, מצד שני, יש לכם סיכוי ענק לקבל את הפרס הגדול בסוף. שואלים שאלות של אחרים, ויודעים או לא? חלק, נראה לי שידענו. מרגישים ש... ש? מרגישים אם צודקים או לא, אם בטוחים או לא, יש כאלה שונים מלחץ, כן או לא. לפי התגובות שלך. צ'אנס אחרון בהחלט, מאזינים יקרים להצטרף, אני חוזר שוב, קו חינם, ממש, בלי שום עלות. רק תחגו, תשחקו ותהיו איתנו כאן, כי אני פה נותן לכם הזדמנות אחרונה להצטרף. אחד מכם אולי יזכה בפרס. בסוף הצמד האחרון שנשאר איתי כאן באולפן משחק מול מאזין אחד בבית ששורד, ולכן הצ'אנס שלכם, קו חינם, חייגו אל המספר הבא. להשתתפות בשעשועון ביד הלשון בחברותה מבלי לצאת מהבית, חייגו עכשיו ל-1-800-800-293. חברי משפחה שלך שם? כי לי כבר יש מנחם בן דוד קופה שגיעה. אלה שלך פה מאחורי הסחורית? לא. לא, אבל יש לך בשם מנחם. באמת? קוראים לכם גם טוקר אגב? לא. לא, אנחנו לא חרדים. טוקר זה לא ספרדי? זה יהודי. די כבר עם אשכנזים הספרדים, הרגתם אותנו פה. טוב, חברים, אנחנו מתחילים. האחים מול האחים. יש כאן דרמה מדהימה באולפן. יצא פה שהפעם יש לנו כאן, היו שלושה זוגות אחים, שני אחים מול שני אחים, זוג מול זוג, זה לא רק חבותה, זה אחים, זה דם, זה בשר, זה סייעתא דשמיא, זה אותו אבא, אותה אמא, אותה משפחה, אותו ספר, אותו לימוד חפץ חיים, אותו חיוך, אותם משקפיים במקרה הזה, ואותם זקן מוטי לוי במקרה הזה, ורק אחד מהם בסוף ימודד מול המאזינים על הקופה הגדולה. אנחנו מיד אחרי הפרסמות, נהיה כאן עם ה... אחים מול האחים, אל תפספסו, הולך להיות כאן קרב אדיר ביותר, מי הולך להתמודד על הקופסה הגדולה בסוף, על 4,000 שקלים. חוזרים מיד. שבנו אל החלק האחרון של ביד הלשון בחברות השעשועון שמירת הלשון של בזק. אתמול בלילה הגעתי הביתה באמצע הלילה, וראיתי אור מהבב על אחת הטלפונים באולפן שלי. התקשרתי לבזק באמצע הלילה, לא אמרתי מי אני, לא שהם יודעים מי אני, והגיעו אחרי שעתיים לתקן ממש על הבוקר. וזה דבר שאני מאוד אוהב, זה שירות שאני אוהב, גילוי נאות, אני אוהב את בזק. שעשועון שמירת הלשון של בזק, אנחנו כאן בשידור חי, ברדיו כל חי, וברדיו הוויזואלי, כמו שאומרים, צפייה באתר של כל חי. כנסו, תראו אותנו כאן ותראו את הדרמה, כי לפי איך שאני מריח, הולך להיות כאן סיום גדול לתוכנית שלנו היום. וזה בגלל הסיבה שהשניים האחרונים שעדיין לא נשאלו ולו שאלה אחת, ומול השניים האחרונים שגם הם לא נשאלו עדיין שום שאלה אחת, כי הם עלו כהזוג מולם טעה, הם אחים. יש כאן בעצם שני זוגות אחים באולפן. מיכאל ובועז, האחים מימין, ויוסי ונתן, האחים ממודיעין עילית. והולך להיות כאן קרב לפי דעתי, כי הם כאן ביחד, אחים מכירים אחד את השני, ובסוף אחד המאזינים בבית, או אחד מהצמדים כאן האחים, יזכה ב-4,000 שקלים. אתם מוכנים, חברים, אחים? לגמרי. האחים משמאל עם המשקפיים, מי מודיעין עילית, אתם הראשונים שנשאלים את השאלה. כל הפרסים שלנו הלילה הם מתנת. הפרסים מתנת בזק, הפועלת קרוב לעשור לקידום וחיזוק שמירת הלשון. מהבית מדברים נקי מבזק. תודה למרכז החליפות בגאולה ירושלים על הדברים היפים שהוא עושה שם. אנחנו מודים לו. תודה למרכז החליפות שעושה עבודה יפה, והוא גם הוא מאזין לנו עכשיו. ואנחנו מוכנים, חברים. אנחנו ברגע הדרמטי של התוכנית. שיהיה לכם בהצלחה, חברים, ושלא ניכשל.
שמירת הלשון. לשון הרע לא מדבר אלינו. נתן ויוסי. מי לוקח את 4,000 שקלים? יש גם את הטבעה השנייה, כן. יודעים. בישיבת החפץ חיים, למדו כחלק מהסדרים את ספר שמירת הלשון. נכון או לא נכון? בבית להקיש אחת או שתיים? אני מזכיר גם שלכל אחד מכם יש שני גלגלי הצלה. בואו נשמע את ההתלבטות, מר קנטן. גלגל הצלה. זה פייר, בזמן הזה, בשלב הזה, קריטי לנצל את הזכות הזאת, כדי לא לעוף. הנה, איזה גלגל אתם רוצים? החלף. החלף שאלה. בבקשה. ביד הלשון בחברותה, גלגל הצלה. החלף שאלה. סתם ככה, אני הייתי אומר לא נכון, כי לדעתי הוא כתב... כן, הוא כתב, לא נכון, נו. לא לנדו. כן, לא אמרתם כלום, אמרתם החלף שאלה, אז אנחנו מחלפים שאלה. ראובן יודע על מחלה שיש לו עלינו לקלה של שמעון. אסור לו לספר את זה כי זה ממש לשון הרע. נכון או לא נכון? הנה האחים, אתם רואים אותם על המסך. בהתלבטות הם דומים מאוד, אני רואה פה. מה השאלה על... האם צריך לספר? האם נכון שאסור לו לספר? כי זה לשון הרע או לא נכון? לא נכון. לא נכון. אתם רוצים עוד גלגל הצלה? כי יש לכם את השני לנצל, ואם לא עכשיו, אם מתי, כמו שאומרים? או שאתם סגורים על הלא נכון? סגורים. סגורים על הלא נכון. ואתם צודקים? וואו. ההורים שלכם בבית עכשיו, והשכנים, כל השכנים כנראה עכשיו תומכים בכם. מודיעין עילית ראש העיר, כולם עכשיו מצדיעים לכם. 2-1, רבותיי, לאחים. 2? 1-0. 1-0 לאחים משמאל. מנחם טוקר, הוא עדיין בבל אותי. 1-0 לאחים משמאל. ואנחנו ממשיכים הלאה. מי שפספס את התוכנית הזאת, אחת התוכניות הגדולות, פשוט מה שהיה פה היום, זה היה מדהים. מיכאל ובועז, שאלה הראשונה שלכם, שיהיה לכם בהצלחה. 1-0 לחברים פה משמאל. עונש של הנחש היה שיהיה לעולם חוטא ומחטא. בבית נכון או לא, 1 או 2. חוטא ומחטא, כמו שאומרים. You're listening to Radio Kolhai. Big drama. רות פזק. אתה יכול לחזור על השאלה? בטח שאני יכול. עונשו של הנחש, עונשו של הנחש היה שיהיה לעולם חוטא ומחטיא. נכון או לא? יש גלגלי הצלה? האחים מתייצים? יש חיוכים? חבר'ה, נו? גלגלי הצלה? איזה? של רוב המאזינים. הרוב המאזינים. הנה הרוב. ביד הלשון בחברותה, גלגל הצלה. הרוב קובע. זה הגלגל הראשון שאתם נצלים, נכון? וזה 79% אומרים ש... 79% אומרים שלא. האם אתם איתם או לא? גם אתם אומרים שלא, והתוצאה היא 1-1. ואנחנו רצים אל האחים משמאל, רבותיי, כשהנשימות מתחילות לאזול מהגוף, פשוט. איזה מתח שיש כאן. שני זוגות אחים ביד הלשון וחברותה של בזק. הפרק השלישי, המתח עולה. מודיעין עילית, בניו ובנותיו של החפץ חיים הגיעו את הספר משנה ברורה. נכון או לא נכון? נכון. נכון, יש לכם עוד גלגל, אתם יודעים. כן. זו השאלה... השנייה שלכם. עדיין גלגל הצלה, אתם לא רוצים לנצל אותו? מהר להחליט. לא צריך, אוקיי, מה התשובה? נכון או לא? תנו לי מהר את התשובה, חברים, איזה לחץ יש כאן בין האחים האלה פה. אז בבית, אני אמרתי לך, אני לא ישן איתך בחדר היום. גלגל הצלה. גלגל הצלה, אוקיי. גלגל הצלה, גלגל הצלה. גלגל זה הפעם הרוב. בבקשה, מה הרוב אומר? ביד הלשון בחברותה, גלגל הצלה. הרוב קובע. 85% אומרים נכון. הפתיעו אתכם. נכון. נכון. איזה מזל! 2-1! 2-1 למודיעין עילית. האחים ממודיעין עילית מול האחים מבני ברק, נקרא לזה, נכון? אבא גר בני ברק? אוקיי, להם כן יש גלגל. לזוג ממיני יש עדיין גלגל. ואתם נשאלים את השאלה הבאה. מותר לדבר לשון הרע כדי לא להיות סנו על החברים. נכון או לא נכון? אתם חייבים לענות תשובה נכונה עכשיו. אני רוצה פה לחץ. יש גלגל גם. נכון או לא? מותר לדבר לשון רע כדי לא להיות צנוע לחברים. אתה אומר שלא, ומה אתה אומר? נראה לי גם שלא. גם לך שלא. אתם זומים או שולחים לגלגל? מהר! לא, כן.
2-2! וואו! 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 האחים לא מוכנים לוותר על שום חלק מהירושה. מודיעין אליט, שאלה השלישית שלכם. איפה הבאתי את השטות הזאת? מותר לאדם לדבר לשון הרע כדי שכבודו לא ייפגע. מותר לאדם לדבר לשון הרע כדי שכבודו לא ייפגע. נכון או לא נכון? לא נכון. לא נכון. ואין לכם עוד גגל. אתם חייבים להיות מדויקים. נכון או לא? לא נכון. ואתם צודקים! 3-2! והנה הכפיים גם של החברותא מימי, רבותיי. איזה זוג אחים הולך לקחת את המשחק הזה? הם לא יישארו פה לנצח. אנחנו עם הזוג מאשדוד, שאלה שלישית ואחרונה שלכם. מותר להעביר לשון הרע דרך מכתב, נכון או לא? נצלו את הגגל שלכם כי זה הזמן, אין לכם מה לעשות אחר כך. או שאתם רוצים את התשובה, כי זה אחלה שאלה. גלגל. בטוח? אתם לא יודעים את התשובה פה? לא יודעים? אוקיי, גלגל, להחליף, מה? גלגל, הוא אומר ש... אני לא אומר כלום, מותר להעביר לשון הרע דרך מכתב, נכון או לא? מה זה פשוט ביותר, מותר להעביר לשון הרע דרך מכתב או אסור? אבל אולי כן. אסור. לא יודע, זה המשחק. לשון הרע זה לא משנה. לא יודע, אתה צריך לדעת, לא אני, אני לשמחתי לא משחק פה היום. אני אומר שאסור. אתה אומר שאסור. נכון או לא? נכון שאסור. לא נכון. לא נכון. בוא, תקריא, מה כתוב? תקריא! לא נכון. מה זה אומר? שכמה כמה? 3-3. מוריי ורבותיי, אנחנו בדרמה אדירה, ואנחנו הולכים אל שאלת מהירות, לא לפני שנתחיל עם שאלה פתוחה. שאלה פתוחה, זה אומר כל אחד מקבל ממני שאלה עם 20 שניות לענות על השאלה הזאת. אחד בוחר, כמובן, רק אחד יכול לענות לי מהאחים, תבחרו כל אחד איזה אח נוקח, ושואל 3-3 רבותיי, האחים האלה לא מוכנים להפסיד. הנה שאלה לכם, האחים מאשדוד. אשדוד בני ברק. על איזה איסור עובר כשמרבה בסיפור שבחיו של חברו? על איזה איסור עובר כשמרבה בסיפור שבחיו של חברו? כשהטיימר נגמר, אתה חייב לענות. זה שאלה פתוחה. אין אופציות, זה שאלה פתוחה. לשון הרע. לשון הרע מפורש בחפץ חיים, שמרבה בשבח, יכול להיות שאפילו יגיע לידי גנאי. זאת אומרת לשון הרע? כן. אוקיי. אוקיי, אני לא חושף את התשובה. אני לא חושף. אני לא חושף. גנאי ולשון הרע זה אותו דבר. בסדר גמור. עכשיו האחים משמאל מודיעין עילית, באיזה אופן עוברים על איסור לא תקלל חרש? שש שניות. אם הוא מספר לשון הרע כשהוא לא יודע. שניכם טעיתם רבותיי, אצלכם זה אבק לשון הרע ופה זה מקלל את חברו בשם השם אף שאינו חרש ואנחנו רצים אל שאלות המהירות, פשוט לא יאומן, האחים האלה לא מוכנים להיפרד, זה פשוט מדהים, זה תאומים סיאמים. ועכשיו השאלה היא פשוטה ביותר, אני שואל שאלה, אני מסיים את הנכון לא נכון, הראשון שצועק את התשובה הנכונה הוא זוכה, מי שטועה אף, אם הראשון טועה, צועק טעות הוא בחוץ. מותר לספר על מעשים מן העבר של אדם שידוע שהיה רשע בצעירותו וחזר בתשובה. נכון או לא? לא, לא נכון, לא נכון. אסור. יש כאן שוויון גם במהירות, הם צעקו ביחד. ממשיכים הלאה. רק אחד צועק, לא, לא רק אחד. לא רק אחד, לא רק אחד. ממשיכים. איסור לשון הרע אינו חמור יותר מג' עבירות, נכון או לא? נכון. אז שניים פה מצד ימין אמרו נכון. מודיעין עילית שתקו עם המשקפיים. ואנחנו רוצים לראות האם האחים מימין לוקחים, הם אמרו נכון, הם אמרו נכון והם טועים, הם טועים, הם טועים, הם טועים, אוי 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 תודה רבה שבאתם לאולפן, תודה רבה, אבל טוב שצעקתם, צריכים לצעוק וטעיתם, להתראות, תיבה מספר 2 שלכם, הפרסים כאן כל אחד 150 שקלים של בזק. ארזים מתנת בזק, הפועלת קרוב לעשור לקידום וחיזוק שמירת הלשון. מהבית מדברים נקי מבזק. וואו, איזה דרמה הייתה פה. שני אחים שפשוט הלכו ואני עצוב בשבילם, כאלה מתוקים. שני החברים ממודיעין עילית, אתם על ה-4,000 שקלים על התיבה הגדולה של בזק, על קו הטלפון ארי, המאזין ששרד מאלפי מאזינים. לילה טוב ארי. לילה טוב למאזין. לילה טוב. איך קוראים לך? חני. חני, מאיפה? מודיעין עילית. מודיעין עילית. וואי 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 וואי, זה דרבי, זה לחץ. מודיעין עילית מול מודיעין עילית. אחים מול חני, חני בבית. חמש שאלות, עד חמש שאלות. הראשון טועה, מפסיד. חני, כל הכבוד שזכית בין כל אלפי המאזינים, אבל הנה השאלה הראשונה שלך. על איסור לשון הרע נפרעין ממנו בעולם הבא, ואין לו חלק לעולם הבא. נכון או לא? לא.
רגע. מהר, 5 שניות. נכון או לא? לא. 1-0 לך. חברו, האחים ממודינית, יש הבדל בין מספר לשון הרע מעצמו לבין מספר לשון הרע מתוך כפייה. נכון או לא? מהר, אין זמן. נכון. נכון או לא נכון? איך? לא נכון. לא. 1-1. חני, מותר לדבר לשון הרע ובכך להציל את פרנסת כל בני הבית. נכון או לא? לא. 2-1 למודינית בטלפון. אדם שנמנע מלשון הרע, על אף שנגרם לו צער רב מזה, זוכה שלא ידברו עליו לשון הרע. נכון או לא? לא נכון. 2-2! מודיעין אלית בטלפון, יש חילוק בין לשון הרע בעל פה ללשון הרע בכתב, נכון או לא? טלפון, מהר, חני? לא. 3-2 בבית, לא יאומן איפה עוד נגיע פה. השניים משמאלי פה אחים, יש חילוק בין לשון הרע בפיו ללשון הרע בדרך רמז, נכון או לא? לא נכון. 3-3! חני, אדם שמספר גנות על חברו מוסיף גם את גנות עצמו, נחשב ללשון הרע, נכון או לא? נכון. 4-3! מה יהיה פה? הו! אדם שמספר בגנות עצמו ורק אחר כך מוסיף את גנות חברו נחשב לאבק לשון הרע, נכון או לא? לא. 4-4! אני לא יודע מה עושים פה. עכשיו שאלת מהירות האחרונה. הראשון שאתה אומר את התשובה הנכונה זוכה. ההבדל בין סיפור לשון הרע בפני אדם יחיד לבין סיפור לשון הרע בפני 10 אנשים הוא שככל שיתרבו השומעים יתרבה אבון המספר, נכון או לא? נכון. הם היו ראשונים! הם היו ראשונים! חני, בשתי שניות הפסדת המשחק! 4,000 שקלים שלכם! תודה ליעל! תודה לרוי קנטן! תודה לצוות כאן! זכיתם בפרס הגדול בשווי 4,000 שקלים! הכולל חופשה במלון בישראל וכסף לבזבוזים! הפרסים מתנת בזק, הפועלת קרוב לעשור לקידום וחיזוק שמירת הלשון. מהבית מדברים נקי מבזק. זה היה הפסד הכי כואב כאן בהיסטוריה. חני עשתה עבודה מדהימה בבית, אבל בשתי שניות הפסידה. תודה רבה לכם, זוג יקר, ל4,000 שקלים. תודה לרב צבי ירום, ליאל איבר, לדבי קליגר, רואי קנטן, סגי פרל, מוטר, מנדי, אור, אסף קליין, ליאור, מזרחי, שעות קאט מדיה, יהודה גובי, זה הפסג האורי צ'ייט. אני מנחם טוקר, חנוכה שמח, שבת שלום. שבוע הבא, פרק VIP, להתראות לכם. רוצים לזכות בפרס הגדול בשווי 4,000 שקלים? האזינו לתוכנית ביד הלשון בחברותה. שעשורון שמירת הלשון של בזק, בו הידע שלכם שווה המון.